يا الله يا الله. ولا انت زي الكمر يا רובה. לא הבנתי, אני שמעתי לובה, אמרתי אני גם שמעתי לובה, זה לא לובה זה רוסיה. הקול שלך אני שומע את משלנו, יעני. כן, יש מלא כאלה שחושבים. כן, מה זה, בלבלת אותי, אמרתי شو هذا روسية يا عمي يا بنت الحلال, منين روسية? لا حول لا قوة إلا بالله, غير الله واسمات العظيم, الله أكبر, لا حول لا قوة إلا بالله. אז قولي لي يا روבה, امتى تيجي تشربي معنا قهوة وتاخدي كل المכשירים של אות? את יכולה לבוא במקומם? מה? 2 ימי עסקים את תוכלי לבוא יא רובה? אני אעשה לך קאווה ערבי, חבל על הזמן, איזה קפה אני אעשה לך. אחלה קאווה, וחיית אללה אחלה קאווה. ולכי תדעי, אם את תהיה נחמדה וזה, אולי נתג'ווזה כמן. انت متجوزة? خلاص دلوقتي طلعت هذا אות, תעלק בתלת, עכשיו אני פנוי. אז אם את בחורה טובה, תהי מסודרת. אני הכנתי הכל דווקא איך אומרים? לאירוסים. יש לי פה 6 קילו זהב, 24 קראט, 6 קילו דהב. יש לי 4 עזים, 2 ג'מל. מאיפה את יא רובה? מנין חדרתק? מאזור צפון. שו עד הצפון, יעני? את לא יכולה להגיד לי מאיפה, אנחנו כמעט נשואים. אי אפשר לדעת מאיפה הכלה? אי אפשר לדעת מנין אל-ערוסה? לוי. מה? לוי. איווה? חאולי. תגיד לי, בסדר, אז אתה מחכה להם יומיים? אני מחכה לך כמה זמן שתגידי לי, וואללה אל-עזים בסטנאקי. וואללה אל-עזים. תודה לך. יא הלה ביקי, איווה. שמחתי לעמוד לרשותך, בסדר? וואלה, כמן אני שמח לעמוד לרשותכם, באמת תודה רבה. אז את רשמת לך את הכל, גם במחשב, בקומפיוטר, כולו מזבת? כן? איך? הכל מסודר במחשב? הכל מסודר, אני סידרתי לך את הכל. כן, סידרת אותי בכל, יופי. יהיו קשר וינתקו. יופי, יופי, יופי. אז רגע, מי יוצר קשר? את יוצרת איתי קשר? לא, זה מחלקה מעליי. עוד מחלקה? כן, מחלקה מעליי, הם אחראים על איסוף ציוד. זה אלה שאוספים יעני. בדיוק. אללה יחליקי אינשאללה. באמת, שתהי בריאה. באמת כל הכבוד. אחלה מן אחלה מן אחלה. באמת אתם על הכיפק. איפה זה המקום הזה שאתם נותנים שירות? בנשר? איך? זה בנשר המקום של